מה קורה חברים? מה שלומכם? כאן איתכם אבישק סינג, והיום בסרטון אני אראה לכם שני דגמי פרארי 1.18 שרכשתי לעצמי היום. ואם אתם זוכרים את הסרטון האחרון שלי שצילמתי לכם שלושה דגמי פרארי, ואחד מהדגמי פרארי שצילמתי זה היה פרארי 458 צ'אלנג', שזאת פרארי שממש התאהבתי בה מהרגע שראיתי אותה. ואמרתי בסרטון שאם הוא ימכור לי, שאני ממש רוצה שהוא ימכור לי אחד מהדגמים האלה, ולקח זמן עד ששכנעתי אותו, ובסוף הוא קניתי ממנו את הפרארי 458 צ'אלנג', שהנה היא פה בקופסה של חברת BBR, רשום פה BBR ולמטה פה רשום דלוקס. הדגם עלה לי 1,600 שקל, הוא עשה לי מחיר טוב, הוא רצה למכור אותו ב-2,000 שקל, אבל הוא שמר לי את הדגם כמובן, וחיכיתי לדגם הזה בערך איזה חודש, חודש וחצי. אז הנה זאת הקופסה, אריזה, איך שתקראו לזה, של פרארי 458 צ'אלנג', שהיא אחת מתוך אחת בעולם. הנה הוצאתי, יש פה את הלוגו המדהים של פרארי, ופה רשום, אם אתם יכולים לראות, את הפרארי 2012 מונזה, limited edition one of one. כן, ממש דגם נדיר. אתם ראיתם את הדגם הזה בסרטון האחרון שלי שצילמתי שלושה דגמים של הפרארי F12 TDF, פרארי לפרארי, וכמובן הפרארי 458 צ'אלנג'. עכשיו הפרארי הזאת מאוד מאוד מיוחדת, היא limited edition אחד מתוך אחד, יש פה אפילו כרטיס כזה, נפתח לכם עכשיו. ועכשיו אני יוציא את הקייס ויראה לכם את הדגם. טוב חברים, הנה, זה הדגם שהבאתי, פרארי 458 צ'אלנג'. אני מחזיק אותה ביד אחת, והדגם די כבד עם כל הקייס ועם הקייס עצמו. הדגם עכשיו הבנתי שהוא לא יוצא מהקייס, אבל אפשר להוציא אותו, הוא מוברק פה, אפשר איכשהו להוציא אותו, אבל לא רוצה, אני אשאיר אותו ככה, אני אשים אותו בויטרינה. הנה אפשר לראות פה, זה הויטרינה שלי של הדגמים, יש לי 13 דגמים עם השני דגמים האלו שרכשתי. אז מה אני יכול להגיד, אני ממש ממש מאוהב בפרארי 458 צ'אלנג', כן. ממש ממש יפה עם כל הפרסומות האלו. וכן, התמזל מזלי שהבאתי אותה, כי היה עוד מישהו שרצה להביא אותה ב-2,000 שקל, ואני הבאתי אותה ב-1,600 שהוא שמר לי, אתם מבינים, הוא היה יכול להרוויח. אז אני אגיד פה בסרטון תודה רבה לגונן, תותח אחי, ששמרת לי את הדגם איזה חודש משהו כזה, וגם מכרת אותו בקצת פחות כסף, היית יכול להרוויח עוד כסף. ועכשיו נעבור לדגם הבא שהבאתי מגונן. והנה עוד דגם שהבאתי, פרארי 550 מרנלו של חברת יוטי מודלס. הפרארי הזאת נפתחת לעומת הפרארי 458 צ'אלנג'. הפרארי 458 צ'אלנג' רזין והיא נפתחת. נפתחת כפי שאתם רואים, קנה מידה 1.18. דגם לא הכי מפורט, אבל עשו, יש פה עבודה לא רעה כאילו תכלס. אתה מבין? זה הדגם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לתת בלייק, ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, אל תשכחו להירשם לערוץ ותשתפו את הסרטון. ואם אתם גם אוספים דגמים, שלחו לי באינסטגרם תמונות. אם אתם עדיין לא עוקבים אחרי באינסטגרם, זה לא בסדר חברים. אני אשים פה קישור חברים. יאללה, נתראה בסרטון הבא.